כולנו רגילים לחשוב על כירורגיה פלסטית בהקשר של שיפור מראה, יופי ובחירה אישית. אבל יש עוד מימד שמתרחש רחוק מכאן עם ילדים שנולדו עם מומים מולדים בפנים ואין להם גישה לשום טיפול רפואי. דוקטור צח שרוני, המומחה של הכירורגיה פלסטית, חזר ממשלחת אופריישן סמייל לטנזניה. שלום דוקטור צח, איזה כיף. איזה מרגש. נכון. אז דוקטור צח, תספר לנו בכלל מה זה אופריישן סמייל ואיך מגיעים איתו לטנזניה, וטנזניה זה מקום מושלם, אין מה להגיד. לא החלקים שאנחנו היינו בהם, אבל אופריישן סמייל זאת עמותה אמריקאית שקיימת כבר 40 שנה, ובעצם מארגנת משלחות של ניתוחי שפה שסוע וחיך שסוע לכל מיני מקומות נידחים. הפעם זה היה לטנזניה. בוא נבין שנייה, בכלל, שפה שסועה, חיך, למה זה בכלל בעייתי, חוץ מהנראות? שפה שסוע זה בעיקר מום קוסמטי, זאת אומרת, זה לא מפריע לא לבליעה, לא לדיבור, זה נראה מאוד לא יפה, במיוחד במקרים הקיצוניים. חיך זה באמת כבר בעיה אחרת של בליעה והתפתחות דיבור וכולי, זה משהו שונה לחלוטין. המשלחות האלה מתקנות את שתיהן. מדהים. ובואו נדבר רגע, מבחינה רפואית, שפה שסועה וחיך שסוע, כמה מורכב הניתוח הזה בפועל, ובאיזה גיל הכי טוב לנתח? אז שפה שסוע אנחנו מנתחים בארץ, נגיד, כי אנחנו עושים את זה גם ביום-יום ברמב"ם, מנתחים בגיל 3 חודשים, וחיך שסוע מתחילים בסביבות גיל שנה לפני שהדיבור מתפתח. בגלל זה אנחנו לא רואים אותם ברחוב, הם מתוקנים כולם בתור ילדים קטנים. שם אני מאמין שאתה פוגש אותם בגילאים מאוחרים יותר. שם אנחנו מתחילים גם בגיל חצי שנה, ופוגשים אותם גם בבגרות, נכון. כי יש ילדים שפספסו בעצם את נכון, נולדים שם אותה כמות של שסעים כמו פה, פשוט שם אין מי שיתקן, ולכן אופריישן סמייל בא ובאמת מתקן. אני יכולה לשאול שאלה לא פוליטיקלי קורקט? כן. הרי היום כבר ניתן לזהות את זה באולטרסאונד. נכון. אז יש מישהו שיכול להחליט שהוא לא ממשיך בגלל הדבר הזה, או... בהחלט. אז יש הפסקות הריון בגלל המום הזה. הרבה פעמים הוא לא בא לבד, ואז באמת ההחלטה קלה, אם יש מומים בכליות, דברים כאלה. אם הוא בא לבד, זה סיפור, זה לא רק מום אחד של ניתוח אחד וגמרנו. זה 3-4 ניתוחים בחיים, וזה צלקת לכל החיים. זה לא סיפור פשוט. אז מה מרגישים שמורידים את התחבושות? תראה, זה סיפוק עצום, כן? זה באמת, את יודעת, התנדבות זה הדבר היחיד ששני הצדדים מרוויחים ממנו, תמיד, כן? אז צד אחד מרוויח את הניתוח, והשני מרוויח את הסיפוק. איזה דבר זה. וזה מה שמביא אותנו באמת, פעם אחר פעם, כן? זה וגם אנחנו אף פעם לא מספיקים לטפל בכולם, תמיד נשארים הרבה מאוד מאחורה שלא הספקנו לטפל בהם. טוב, אבל בדיוק בשביל זה אתם מכשירים גם רופאים מקומיים, נכון? כירורגים מקומיים לעסוק בזה. למה זה מהלך כל כך חשוב לטווח הארוך? בגדול, המשלחת מגיעה בערך 4 פעמים בשנה, היינו מנתחים 120 ילדים במשלחת. במדגסקר למשל, שהיינו מחכים אלפים בתור. כן? אז זה ייקח המון שנים באמת לפתור את הבעיה. ואופריישן סמייל החליטו שפשוט מכשירים כירורגים מקומיים, לאו דווקא פלסטיקאים. אבל הם באים למשלחת פעם, פעמיים, 3, 4, לומדים איך מנתחים מאיתנו. אז בוא נדבר על מה לוקחים הביתה מניסיון כזה, גם כרופא וגם כבן אדם. זה פחות או יותר מה שאמרתי, לוקחים את הסיפוק, כן? והסיפוק הזה מחזיק חצי שנה עד המשלחת הבאה. ובתור בן אדם, אני חייב להגיד לך שביל מגי, שהקים את העמותה, הוא עשה לנו הרצאה לפני 15 שנה, ואמר, אתם קיבלתם מתנה, את היכולת לשנות חיים של ילד תוך 1.5 שעה של ניתוח, ואתם חייבים לחלוק את המתנה הזאת. וזה עשה את ההבדל באמת. איך אתם מנתחים שם? באיזה תנאים? יש בתי חולים מקומיים? זה תנאי שדה? איך... זה עירוב. אנחנו משתלטים על בית חולים מקומיים, אבל מביאים את הציוד מארצות הברית. ממש כן להם ציוד כזה... נכון, אז כל הציוד מגיע מארצות הברית. ואז מה עושים הרופאים המקומיים שהכשרתם אותם? איך הם יכולים להמשיך הלאה? שאלה מצוינת, כי אין שם ביטוח, והחבר'ה האלה לא יכולים לממן לעצמם את הניתוח, אז אופריישן סמייל משלמת לבית חולים הציבורי המקומי, בשביל שאותו ילד יעבור את הניתוח שם. מי נמצא מאחורי האופריישן סמייל? מי הגוף? עמותה אמריקאית, כן, שהוקמה לפני 40 שנה, מגייסת מיליונים של דולרים כל שנה לטיפול הזה, והיא זאת שבאמת גם דואגת למשלחות וגם למימון של כל הפעולה שם. תגיד לי, ובהקשר הזה, בישראל כמובן זה קיים ומסובסד וקורה בגיל מאוד צעיר. כן. איפה זה פוגש אותך? כי אתה כמובן יודע לעשות הרבה דברים, המסע הזה לאפריקה. הכל התחיל באמת מרמב"ם, שם התאהבתי בניתוח הזה, אנחנו עושים את זה ביום-יום שם, זה לא שזה לא קיים בישראל, במקום האישי שלך. כן, אבל שם התאהבתי בניתוח הספציפי הזה, שמשנה חיים בכל כך מעט זמן, כן, זה באמת 1.5 שעתיים של ניתוח, ומשם זה המשיך.
דוקטור צח שרוני, תודה רבה. הזכרת לנו שגם חיוך וגם להתנדב זה שני דברים שהם ממש פשוטים וזמינים לכולנו. תודה רבה לך. תודה לכם.